שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת בשעה חדשה, 5:30, נהיה כאן עד 6:30 עם כל ענייני היום. אנחנו פותחים עם הכותרות, משלוח חיסונים נוסף של חברת פייזר נחת לפני שעה קלה בארץ במסגרת ההסכם שיאפשר לחסן את כל האוכלוסייה הבוגרת בישראל עד מרץ. זינוק של 500% במאושפזים בשבועיים האחרונים לאור התחלואה הגבוהה, יכול להיות שהסגר הקרוב יימשך יותר משבועיים. טוויטר הודיע בסוף השבוע כי תחסום את החשבונות של טראמפ לצמיתות. במקביל, הודיע גוגל על הסרת האפליקציה החברתית, הרשת החברתית שמזוהה עם הימין מחנות האפליקציות. וגם כ-100 עולים חדשים, חיילים בודדים, הגיעו לארץ במסגרת פרויקט גרעין צבר. אנחנו נהיה איתם כאן בהמשך. אבל אנחנו פותחים כאמור עם ענייני הבריאות. שיא חדש, 1,029 חולי קורונה מאושפזים במצב קשה לפי משרד הבריאות. בסוף השבוע נפטרו 62 בני אדם מקורונה, ומצטרף אלינו עכשיו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. אז באמת לצד הבשורות המשמחות על הגעת החיסונים הנוספים של פייזר, זינוק של 500% במאושפזים בשבועיים האחרונים. כן, ואפשר להגיד ליטל כצפוי, יותר מ-1,000 מאושפזים במצב קשה, מתוכם יותר מ-200 מונשמים במצב ממש קריטי, וזו עלייה צפויה בהתפרצות או בסי או לקראת סי, אם תרצי, הגל השלישי של הקורונה. כן, כשבאמת הנתון הזה של הזינוק של 500% במאושפזים בשבועיים האחרונים מדווח, כן, בבית החולים רמב״ם שבחיפה, וגם אנחנו רואים שנשבר שוב סי במספר חולי הקורונה המאושפזים בכלל הארץ, למעלה מ-1,000 מאושפזים. אנחנו, אתה שומע על איזה שהן בעיות בקליטה של חולי קורונה חדשים בארץ? אוקיי, אני לא שומע על בעיות בקליטת חולים חדשים, אבל ככלל, כל הזמן עולות וחוזרות העדויות, הם היו גם ליטל בגל השני ובגל הראשון, שעומס האשפוז הזה במחלקות הקורונה הוא קשה מאוד, הוא קשה מאוד לצוותים הרפואיים, הסיעודיים, לרופאים, לאחיות, וגם מאוד לחולים. הוא לא מאפשר, למרות, גם אם משרד הבריאות יגיד 100 פעם שהמצב הוא בשליטה, הוא לא מאפשר את הטיפול המיטבי, בטח לא האופטימלי לחולי הקורונה, שגם כך הם במצב, כשהם במצב קשה, הם במצב מאוד קשה, שלא דומה כמעט לשום מחלה אחרת, וגם ההתמוטטות שלהם לצערנו מאוד קשה, והמצב קשה, הסיטואציה קשה, ולכן הסגר, התקווה של כולם שהוא יעצור את התפשטות המגפה, ולכן גם יש סיכוי גדול, את כבר הזכרת את זה, שהוא לא יימשך רק שבועיים, או שלא יספיקו רק שבועיים. כן, מתי באמת יעשו איזושהי הערכה מחודשת? אולי בתחילת שבוע הבא? כן, בתחילת שבוע הבא, משרד הבריאות, אני מזכיר לך, מזכיר לצופים, לא פרסם את הנתונים לפיהם הוא חושב שיצטרכו לחשב או לחשוב על היציאה מהסגר, אבל במצב הנוכחי, כמו שזה נראה, שבועיים לא יספיקו ויצטרכו לפחות 3 שבועות או חודש. כן, כשלפני שעה קלה נחת כאן משלוח החיסונים, כן, הנוסף של חברת פייזר במסגרת ההסכם, וזה אומר, לפי התחזיות של ראש הממשלה, עד מרץ כל האוכלוסייה הבוגרת בישראל תהיה מחוסנת. נכון, רובה ככולה תהיה מחוסנת, שזה מצב מסוין, זה שיא עולמי, זה הישג עולמי ביעילות ההתחסנות, במהירות ההתחסנות, בכמויות ההתחסנות, אפילו כבר לא באופן יחסי ליטל, כמעט באופן אבסולוטי, זה הולך להיות שיא ושיא מצוין, אבל זה לא, במקביל לזה, מתפשט את המגפה, והחיסון ייקח לו זמן עד שהוא יעצור את ההתפשטות שלה ואת הקטסטרופה שלה. ולכן אחד חייבים לשמור, ובית, המצב היום בחיסונים לא מונע או מקצר את הסגר. אולי בהמשך. כן.
כן, כשדיברת באמת על ההישג החסר תקדים הזה של ישראל, אנחנו רואים את קפריסין שולחת בקשה לקבלת אספקת חיסונים, וגם את ראש ממשלת דנמרק שכותבת בפייסבוק שהיא משוחחת עם נתניהו, כי ישראל, כן. כך לדבריה, היא המובילה בעולם בחיסון המוני. נכון, זה מעניין, ממשלת דנמרק, יש בו אוכלוסייה לא מאוד שונה בגודל שלה, נכון, מישראל, ואפילו מדינה כזו שנחשבת, אני שואל אותך, נכון, דקה לפני הקורונה, עד שהתפרצה מגפת הקורונה, החשבנו אותה תמיד כמדינה מתקדמת, מובילה, גם במערכת הבריאות שלה, אני מדבר על דנמרק, והנה ישראל היא באמת בעניין החיסונים אור לגויים, לא פחות מזה. וזה משהו להיות גאים בו, וזה באמת מאמץ משותף גם של ראש הממשלה, של שר הבריאות ושל מערכת הבריאות ושל ארבעת קופות החולים. אבל אני חוזר ואומר שלא חלילה האופוריה הזאת עם החיסונים תביא אנשים לחשוב שאנחנו בסוף הקורונה או בסוף המגפה, אנחנו לא שם. כן, אנחנו באמת רואים עכשיו על המסך את הציוט שלה. כן, את מה שכתבה ראש ממשלת דנמרק, והיא כותבת, אנחנו כאן במרוץ נגד הזמן, חשוב שאנחנו נקבל, נוציא את החיסונים האלה כמה שיותר מהר לאנשים. הלילה דיברתי עם ראש הממשלה, ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, הם כרגע המובילים בעולם בחיסון אפקטיבי, בהרצת התוכנית הזו למעשה, והיא כותבת, זה למה דיברנו, getting wiser, היא כותבת, אנחנו נעשים חכמים יותר ומחליפים רעיונות. אז כך היא כותבת, בהחלט, בהחלט הישג מרשים לכל הדעות כאן בישראל. אולי לפני סיום עוד עניין קטן איתך, רן, אנחנו מתבשרים היום שתושב ישראל בין 23 לקה באי ספיקת לב, יממה לאחר שהתחסן, מה אנחנו יודעים על הסיפור הזה? אוקיי, מה שאנחנו יודעים זה כמה דברים. ראשית, שיש עוד עשרות ישראלים, שאני רגע זז הצידה וחוזר לזה, עשרות ישראלים שחלו בקורונה בשבוע שבועיים הראשונים לאחר החיסון, וזה יכול לקרות. בטח מי שנדבק לפני קבלת החיסון יכול לפתח את המחלה, למרות שהוא קיבל כבר את המנה הראשונה של החיסון. והעניין השני, שלפי הממצאים הראשונים עד עכשיו של משרד הבריאות, אין קשר, אין שום קשר לפי הממצאים האלה בין הבעיה הקשה בלב לבין קבלת החיסון או עצם החיסון. כך שזה המצב, והחיסון לפי כל הנתונים ממשיך להיות גם יעיל, אנחנו מקווים, ואנחנו יודעים שהוא גם בטוח. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. בבית החולים בני ציון נפתחה מחלקת קורונה נוספת בעקבות מספר C של חולי קורונה שהם מושפזים בבתי החולים. דוקטור אוהד אוכמן, מנכ"ל המרכז הרפואי בני ציון, שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל. כן, אז מה המצב אצלכם מבחינת חולי הקורונה? אז כרגע יש לנו מספר C של מטופלים מאז תחילת המגפה, יש לנו 60. נכון לעכשיו גם יש לנו עוד 10 חולי קורונה בחדר המיון שאנחנו צריכים להחליט האם הם יכולים להתאשפז, מה שאומר שבעצם הגל מבחינת בתי החולים נמשך. צריך תמיד לזכור שמה שרואים בבתי החולים זה משהו שתמונת מצב שקרתה לפני כ-10 ימים, 14 יום, זה בערך הקריסמס, ואני חושב שזה מה שאנחנו רואים כרגע. זה אילץ אותנו לפתוח ממש ברגעים אלה עוד מחלקת קורונה. כן, כשאני באמת קוראת היום פוסט של אחת הרופאות באיכילוב שאומרת שאין להם ממש מקום, שחולי קורונה ממתינים שעות לפעמים באמבולנסים, זה קורה גם אצלכם? לא, אנחנו לא נמצאים במצב שבו מחכים שעות. אנחנו מאורגנים בנושא הזה. ההשלכה המרכזית והעיקרית אצלנו זה הירידה בפעילות האלקטיבית, אבל בכל הנוגע לפעילות הדחופה וחולי הקורונה, אנחנו ממשיכים בצורה כפי שאנחנו יודעים לעשות אותה. כן, כשאני מניחה שגם אתם, גם עיניכם נשואות לראות מה יעשה הסגר עכשיו, והאם הוא יוריד את מצבת התחלואה. אני מניח שהסגר יעשה את העבודה שלו. צריך לקחת בחשבון גם את הנושא של החיסונים, שמתנהלים בקצב יחסית מאוד מהיר, ואני חושב ששני הוקטורים האלה, אני צופה שתוך כמה ימים נתחיל לראות התייצבות בבתי החולים, ולאחר מכן ירידה.
דוקטור אוהד אוכמן, מנהל המרכז הרפואי בני ציון, תודה רבה לך. תודה. תודה ליטל. כן, ושוב אנחנו רואים התפרצות קורונה בצהל, שוב בבעד אחד, בית הספר לקצינים. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל. הצבא הוא חלק כמובן מהאוכלוסייה הכללית במדינת ישראל, וברגע שחיילים חוזרים הביתה, ואני מניח שלא שומרים, ולצערנו הרב לא שומרים ולא מגיבים לכל ההנחיות, אז זה קורה הבוקר הזה, כאשר עשרות רבות של חיילים מגיעים בחזרה לבית הספר לקצונה, בעד אחד, בסיס הדרכה אחד, הכי טוב בצהל, הכי משובר בצהל שאמור להיות, ובבדיקה קבועה מאז האירוע לפני 4 חודשים שבו נכנסו חיילים לתוך הבסיס, ואחרי כמה ימים היו מאומתים כחולים מכל התסמינים, איש לא עשה בזה שום דבר, ואפילו מפקד בית הספר הזה, אלוף משנה גיא לוי, ננזף על כך. אז הבוקר הזה חיילים שמגיעים, נבדקים אוטומטית, ומתגלית מציאות שבה 20 חיילים חוזרים לבסיס הזה, כאשר הם מאומתים כחולי קורונה. השיטה החדשה שנלקטה בצהל, ויש לשבח אותם על כך, הם שפשוט הם חולקו לשתי פלוגות. אין יותר גדוד אחד, אין יותר יחידה אחת שלמה, כל אחד עובד בקפסולות מאוד קטנות, ולכן כל החיילים הללו, 20 החיילים נשלחו מיד לכפר מחלימים, עוד 100 חיילים בעקבותם נכנסו לבידוד, אבל זה רק חלק קטן מכל מה שנעשה בצבא. אם הייתי שואל עכשיו חידה את הצופים שלנו, מי היחידה שבה יש הכי הרבה חולי קורונה בצהל, אז התשובה היא סיירת צלחנים. אבל זה לא בגלל שהסיירת צלחנים היא פחות בודקת את עצמה, פחות מדברת על העובדות, פחות עובדת על הנתונים, כי העבודה שלהם היא פשוט כזאת סזיפית, לשכב במערבים, לשכב בשוחות, ללכת במערבים לילה-לילה, זה נותן את התוצאות שלו, כמו גם סיירת מגלן, גם היא ברשימה הלא מכובדת זאת, אבל בצהל בהחלט מסתכלים על התופעה הזאת בצורה רחבת היקף. שלחו מהר את החולים לכפר המחלימים, את המבודדים חלקם לביתם וחלקם גם כן לכפר מבודדים, וכרגע ממשיכים במעקבים אחרי שאר היחידות בצבא. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה לך. תודה. אנחנו עוברים עכשיו לחלק הפוליטי. כאמור, כל המפלגות ממשיכות לגייס אנשים לשורותיהם. כתבנו הפוליטי הלל ביטון רוזן, ערב טוב. ערב טוב איתן. אנחנו רואים היום את בוגי יעלון, מפלגת תלם, ממשיך לצבור עוד שמות לרשימה. כן, אז ממש עוד פחות משעה, הצהרה הפוליטית מבחינתו, לאחר שבאופן גלוי ורשמי הוא למעשה מתפצל מסיעת יש עתיד, ומנסה את כוחו הפוליטי בצורה נפרדת. כעת אנחנו יכולים להגיד שגם גונן בן יצחק מצטרף אליו, פעיל שמאל יחסית רדיקלי מהמחאות של כנגד ראש הממשלה, מהמחאות בבלפור, וגם השר לשעבר יזהר שי כרגע מצטרף אליו, ועושה רושם שיהיו אנשים נוספים. כן, שם נוסף הוא פרופסור חגי לוין, יושב ראש איגוד רופאי הבריאות. חגי לוין, כן, שייעץ לקבינט הקורונה. אז באמת אלה כרגע האנשים שנמצאים תחת בוגי אלון, ויהיו ככל הנראה נוספים. אנחנו יודעים שהוא באמת פועל ללא הרף, אפילו נקשרים כל מיני אנשי ציבור בחברה הערבית שבוגי אלון ינסה להביא אותם. אבל בסופו של דבר התמונה הפוליטית כרגע המתגבשת, צריך להגיד, היא די ברורה. בכל המפלגות, המרכז, השמאל, אם נרצה לקרוא להם בצורה קצת יותר פחות ממלכתית, כרגע הריבוי הזה יוצר איזשהו מצב שאו שבחודש שנותר לנו עד סגירת הרשימות, קצת פחות מחודש, אז אנחנו נהיה הרבה מאוד חיבורים וייחודים, או שבסופו של דבר, ככל הנראה, כמה מהן לא יעברו את אחוז החסימה, ולראשונה מזה 3 עשורים אנחנו רואים מפלגות מהשמאל הישראלי שלא מצליחות להיכנס לכנסת ישראל. כן. זה תרחיש שכרגע הוא פחות יהיו ריאלי. יהיו חייבים להיות חיבורים, זה ברור, עד סגירת כן. הרשימות. זה באמת מה שכרגע ברור. זה תרחיש שהוא פחות ריאלי, אבל כרגע היותר מדי פילוגים ויותר מדי פיצולים הללו, הם יצטרכו באמת לעשות איזושהי מלאכת מחשבת בכדי לחבר ולאחד. ובסופו של דבר גם יכול להיות איזשהו מגה איחוד בין כלל הרשימות הללו, ואז למעשה המשחק הפוליטי ייפ
תיפתח מחדש. כן. והבחירות האלה, כבר אמרנו כמה וכמה פעמים, יהיו מעניינות כן, מאוד. כן, כשבאמת אם הזכרת מגה איחוד, היום התבטאות של ליברמן באחת מתחנות הרדיו, והוא אומר שם שיש כל הזמן דיבורים בין בנט, יאיר לפיד, ליברמן וגדעון סער לאיזושהי חבירה משותפת אחרי הבחירות. כן, אז זה משהו שאנחנו כבר מכירים אותו, גם ליברמן בעצמו ניסה להוביל מהלך, והוא גם דואג לתדרך לא אחת החוצה לכלי התקשורת, שבאמת יש איזשהו משהו שעומד על הפרק. אבל סיעת ימינה תוך דקות מאז אמירתו של ליברמן אומרת חד משמעית, מדובר בפייק מוחלט, אנחנו לא מנהלים מגעים עם ישראל ביתנו. חשוב לציין שבסופו של דבר בכל הסוגיה הנוגעת לדת ומדינה בין סיעת ימינה לבין סיעת ישראל ביתנו יש תאום אידיאולוגית פעורה, אבל כאן חשוב להגיד, אם בסופו של דבר בצלאל סמוטריץ' ילך עם מפלגת הציונות הדתית בנפרד מנפתלי בנט, לא מן הנמנע שאנחנו נראה אכן את ימינה ואולי את ישראל ביתנו כן משלבות ידיים, אבל לכל הפחות הדבר יקרה לאחר הבחירות. סיעת ימינה בהנהגתו של בנט ושקד כבר הכריזו, הם יכריזו על בנט בלבד כמועמד לרשות הממשלה, לפחות בסבב הראשון לאחר הבחירות, ולכן אנחנו לא צופים איזשהו ייחוד איתם, אולי סיכוי קלוש לבני גנץ, אבל רק אם סמוטריץ' יתפצל מימין הסופית. כן, כרגע הכל פתוח. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך, תודה. בגץ פסק היום כי ניתן יהיה להכניס חמץ לבתי החולים במהלך חג הפסח. החלטת בגץ הגיעה על רקע האיסור לעשות זאת, ובהמשך לעתירה שהוגשה נגד הבקשה, ונמצא איתנו שר הדתות, השר יעקב אביטן. שלום, ערב טוב. ערב אפשר לומר הכי טוב שיכול להיות. היום נפלה החומה בעם ישראל. שופטי בית המשפט העליון הפילו את החומה ו... מנסים לפרום את החוטים האחרונים שעדיין שומרים על הזהות של היהודית של מדינת ישראל והאחדות של העם הזה. מי פילל ומי מין, מאבותינו שקמאו והרגו, קמאו ונחשפו לארץ ישראל, לבוא לכאן לציון, לעיר הקודש והמקדש, שיכלו לאכול חמץ בפסח. להכניס חמץ לבית החולים, מקום שאדם רוצה רפואה, מבקש מזור לנפשו, להתרפות, שם יכניסו לו חמץ, האדם ישקול פעמיים. אבל אולי, אולי לפני כן תסביר לצופים שלנו מה זה בעצם אומר. היה איסור להכניס באופן פרטי חמץ, אנחנו לא מדברים על חדר האוכל. ודאי, היה איסור להכניס חמץ למרכזים הרפואיים, ובגץ התיר להכניס חמץ. ברגע הזה שזה קורה, זאת אומרת שכל בית החולים כבר באיסור חמץ, איסור חמץ הוא במשהו, אפילו פירור קטן, הוא פוסל את הכל, כן. ואנחנו באיסור חמץ, הוא גם בא להיראה, הוא בא להימצא, ולתת למטופלים שבאים לרפואה, חמץ, להראות להם חמץ בפסח, זה ימנע. דבר נוסף, הדבר המסוכן כאן הוא, שאנחנו מפילים את אחד הדברים שמאחדים את העם הזה. רוב עמך בית ישראל שומרים על חמץ ופסח. אני זוכר שהתחלתי רב לפני 30 שנה, הגעתי לאיזשהו מושב לא בדיוק שקשור לזהות יהודית. ואז כל בית באתי למכירת חמץ, אמרו לא צריך פה למכור חמץ. פה אוכלים חמץ ופסח. היום בבתים הללו כבר אין חמץ, אוכלים מצה. אז היום שמדינת היהודים יבוא בית המשפט ויגיד שמותר להכניס חמץ, מחר אני מאמין שהפסיקה תהיה לאסור ברית מילה יהודית, מחר יגידו תאכל ביום כיפור, ומכאן אנחנו הולכים. אני מקווה ששופטי בית המשפט... בעבר היה איזשהו מתחם שהיה מותר לאכול בו אוכל חמץ בפסח? איך זה עבד עד עכשיו? אני, מי שמכיר את המטריה ואת המערכת, יודע שבתי החולים, הם עוברים הכשרה לפסח, מכשירים אותם לפסח, בשום מקום אסור להיכנס, בודקים את האנשים, נכון? בודקים כל אחד שנכנס לבית החולים, הוא מכניס חמץ. לא לחינם ישבו לפני הפסח להכשיר, אנחנו בסך הכל עם יהודי, במדינת היהודים, ואתה לא יכול מוסד שהוא ציבורי, שהוא ממלכתי, זה לא בית של אדם פרטי. ולצערי, כל הזמן בית המשפט העליון הולך ומקצץ בסמכויות של, והורס את הסטטוס קוו. אין לי ספק שיושב ראש תנועת ש"ש ושר הפנים ידאג בעוז ובגאון שיותר לא יקרה כדבר כזה, ולדאוג לחקיקה מוקדמת ככל הניתן מהר, כדי ששופטי בית המשפט העליון לא יוכלו להתערב יותר בחוקים שהם הלכתיים יהודיים, שזה לא מקומם. וזה הזמן לדאוג לזהות היהודית. השר ביטן, אתם גם באיזשהו מקום מתרעמים על העיתוי, נכון? על העיתוי עכשיו בין הכנסות לפני הבחירות, על העיתוי שבו בגץ מחליט לפרסם את... במקום שבית המשפט העליון יגיד, בוא נשאיר את זה לכנסת הבאה, שתוכל לדון ולהתערב לאחר שהוא כבר הסכים שלא יהיה מותר להכניס חמץ, הוא בא בתקופה הזאת, מנצל את בין הדבקים, במרווח הזה לצערנו הרב שאי אפשר לעשות כלום, ובמקום שהוא ישעה את ההחלטה שלו, הוא נותן לנו ומביא החלטה שהיא מפוררת את הזהות ואת האחדות של עם ישראל. אני מקווה שבגולה לא ילמדו
מכך, ומחר יאסרו שם את השחיטה, ויגידו, אם מדינת היהודים לא דואגים לדברים של היהודים, אז מה פתאום שאנחנו נדאוג להלכה היהודית? צריך לזכור תמיד שאנחנו מדינה יהודית, ואחר כך דמוקרטית, מדינה שבאה לכאן בזכות התורה שלה, בזכות האמונה שלה, וצר לי שמשופטי בית המשפט העליון נהגו, לא רק שלא בצדק ולא ביושר, גם נעלמה בהם הבינה והתבונה. אני חושבת שבאופן כללי יש איזושהי התרופפות וקצת אובדן של המסורת, כלומר, אני יכולה להגיד לך כתל אביבית, משנה לשנה פסח הולך ונהיה פחות ופחות, פחות קל לי למצוא מקומות כשרים לפסח, פחות קל לי למצוא מקומות שמוכרים אוכל כשר לפסח. אז עכשיו נשאלת השאלה, מי הורס את הסטטוס קוו, מי שובר אותו, מי פורם אותו, ואני אומר לך שאם נבדוק, זה במדינת תל אביב, אבל במדינת הפריפריה ובקיבוצים המושבים, אנחנו דווקא רואים אנשים שבאים יותר, מתקרבים יותר, מחפשים יותר להתחקות ולחזור למורשת, למסורת שלהם, לאווירה של האבות, של הסבא, לבית שבו הם גדלו ואותו הם זוכרים, והיום בית המשפט העליון אמר להם, אל תעשו זאת למגינת ליבי. כן, אני רוצה ברשותך, השר אביטן, לשאול אותך גם קצת על סיעת ש"ס, איך היא תראה ביום שאחרי, כלומר, הגישו עכשיו את כתב האישום נגד אריה דרעי, עבירות מס, אמנם לא אותו כתב אישום שהוא ציפה לו, ובכל זאת, האם משהו ישתנה אצלכם שם בסיעה? בתנועת ש"ס יש לה את המנהיג, אני מסתובב בארץ, שכל ראשי הרשויות בארץ אומרים לי, המנהיג החכם, הנבון, הפיקח, המבוגר האחראי, במדינת ישראל היום זה אחד, זה הרב אריה דרעי. תראים איזה תיק, שוחד, הלבנת הון, כמה רחפנים, מסוקים, תצלומים, צפצופה, מה יצא מזה? מהפיל יצא אפילו לא פול, מהאר אפילו עכבר לא הוריד, ואני מקווה שהיועץ המשפטי לממשלה, אני סומך עליו, שהוא ידע גם את זה, גם זה יימחק, זה גרורה אפילו לא קטנה, זה אפילו לא משהו בפסח, ואין לי ספק שיושב ראש התנועה, שדואג לעם הזה, לכל הרבדים שלו, לכל הקהלים, לראש תנועה, לא סקטוריאלי, שדואג לכולם, ימשיך להנהיג את עם ישראל, ולא רק את תנועת ש"ס, בגאון, באדר, כי הוא זה שמוביל אותנו למקום המבטחים, בתקופת הקורונה, בתקופות שהכי שנצרכות לעם ישראל, האיש הזה, הרב אריה דרעי, הוא זה שיש שם להציל את העם. אני רוצה באמת לשאול אותך, כי אנחנו זוכרים את קמפיין הבחירות הקודם של ש"ס, שתמכה באופן ברור ומובהק בנתניהו. הקמפיינים אמרו, ש"ס צריכה נתניהו חזק. האם גם בבחירות הבאות ש"ס הולכת באופן עיוור עם נתניהו? אין לי ספק שאם לתנועת ש"ס היו 20 מנדטים, אז הממשלה לא הייתה נופלת. מש"ס לביבי, לבנימין נתן לראש הממשלה, אין עריקים. שיבדקו איפה נמצאים העריקים. זה כוח של תנועת ש"ס, שהיא נאמנת, יציבה, היא תורה אחת, מועצת חכמים אחת, יושב ראש תנועה אחת, ותנועה אחת, שכל כולה מלוכדת, מגובשת, מה שלא רואים מזה בשום תנועה. אין בה מחלוקות, אין בה... אין סיכוי שש"ס תלך עם גדעון סער ביום שאחרי הבחירות? אנחנו יודעים מה שהמועצת אומרת לנו לעשות, נעשה, יושב ראש התנועה מוביל, מנחה את הקווים, אנחנו כולנו יודעים להתייצב כחיילים, וזוהי התנועה היחידה שאין בה לא פקיעים ולא סדקים, אלא מאוחדת, מגובשת, אין דברים כאלו, בשום תנועה. טוב, לא ענית לי לגמרי, אבל בסדר, אתה אומר מה שאריה דרעי יחליט, השר יעקב אביטן, תודה רבה לך. ערב טוב לכם, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו סיפור מעודד בימים הללו של הקורונה. תושבי היישוב הבדואי חורה מתנדבים בהמוניהם ונרתמים לסייע לאוכלוסיית הקשישים ביישוב לבצע חיסונים. מצטרף אלינו עכשיו נעים הטאונה, מתנדב צוות חירום שכונתי במועצה המקומית חורה שבנגב. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך ולכל המאזינים. ספר לנו על היוזמה המקסימה הזו. היוזמה המקסימה הזו באה מלפני, בסוף שנת 2019, מלפני שנה פלוס, שאנחנו קבוצה של צעירים מכל היישוב, מכל קצוות היישוב, שאנחנו נפגשים בכל מיני אירועים, ואנחנו עוזרים בדרך כלל ביישוב. ואז ראש הרשות, הוא שמע על הצעירים, והוא תמך בנו ועודד אותנו להקים את צוות חירום שכונתי, שיעבור הכשרה מקצועית על ידי גורמים מוסמכים. כן. ומשם זה התחיל. ואנחנו היום מצוות כמונה 24 מתנדבים שעברו הכשרה מקצועית. ובנוסף, יש לנו מכל מיני היישוב, מצעירים ביישוב, שהיום כמעט אנחנו עברנו את המספר 100 מתנדבים ביישוב. יפה. ובעצם החלטתם לרתום את צוות החירום השכונתי הזה כדי לעודד את הקשישים שביישוב או את מי שנמצא בקבוצת הסיכון ללכת ולהתחסן. איך אתם עושים את זה?
בוודאי, אנחנו בשיתוף פעולה מלא מול הרשות המקומית, מול פקע"ר, פיקוד העורף, משטרת ישראל, מחלקת הרווחה אצלנו ביישוב. אנחנו מאז לפרוץ מלחמת הקורונה, אני אגדיר את זה כך, מלפני שנה, ממש הצטרפנו למועצה והגורמים המוסמכים לחלוקת חומרי היגניה לקשישים ולנזקקים אצלנו ביישוב, גם סלי מזון שחילקנו ביישוב, וגם מנות חמות, גם הסברה ביישוב, יחד עם הדוברות של המועצה והמכלולים במועצה, אם זה חלוקת פליירים ביישוב, שילוט, שלטי חוצות. אז אני באמת חייבת לשאול אותך, נעים, כי אנחנו רואים שיש איזושהי בעיה בשכנוע או בהסברה במגזר הערבי, להביא אותם למעשה להתחסן. ראינו גם את ראש הממשלה נתניהו מנסה להגיע ליישובים הערביים. למה? איך אתה מסביר את הספק הזה שעולה בקרב בני המגזר הערבי מהחיסון? אני אתייחס לכאורה ליישוב שלי בפרט. אנחנו מאז פרוץ קורונה ממש יצאנו בהסברה לתושבים לבוא ולהיבדק, נענינו בחיוב מכל השכונות ביישוב, המון המון אנשים שבאו נבדקו, וברוך השם יש היענות. לגבי החיסון, הוא נפתח אצלנו בחורה רק בחמישי האחרון, אז זה היה בערד, היה בבאר שבע, במקומות אחרים, אבל אני רואה שאנשים באמת נהנים ובאים להתחסן אצלנו בחורה, ואני אישית גם התחסנתי, כולל ראש הרשות והרבה נכבדים מהיישוב שמשמשים כדוגמה. בשבוע הבא בעזרת השם זה יפתח לכלל הציבור, גיל 50 ואחרים, גם אנשים יבואו להתחסן. אנחנו מועדדים ואנחנו מסבירים לאנשים כל יום, כל יום אנחנו מסבירים לאנשים לבוא להתחסן. ראשית פנינו לאוכלוסייה המבוגרת ביישוב, וכרגע אנחנו עוברים לשלב הבא של הדור היותר צעיר מגיל 60 פלוס. כן, יש לך כבר איזה שהם נתונים על כמה אחוזים מאותה אוכלוסייה בסיכון כבר התחסנה אצלכם ביישוב? אנחנו היום מעל 1,000 תושבים כבר התחסנו, עברו את החיסון, מעל 1,000 תושבים. אלה נתונים מדויקים, אבל מעל 1,000, מה שידוע לי בחמישי שישי האחרונים שעברו, עברנו את 1,000 תושבים שעברו והתחסנו, ואנחנו ממש מחכים בשבוע הזה בעזרת השם לעוד נקודות, כי יש לנו מרפאות הכללית ויש לנו לאומית ויש לנו את מכבי, אז אנחנו מפנים את האנשים לכמה נקודות, ומשם אני מאמין בחודש הקרוב הזה אנחנו מאחוז מתחסנים נהיה גבוה מאוד. אנשים מתעניינים, אנשים רוצים להתחסן. אני מבמה זו קורא לכל תושבי חורה ולכל תושבי מדינת ישראל לבוא להתחסן בהמוניהם. אני אישית התחסנתי, ואנחנו קוראים לכל אדם לבוא ולהתחסן בשביל לקטוע את המגפה הזאת. חשוב מאוד, חשוב מאוד, וישר כוח על היוזמה הזו. נעים עטאונה מחורה, תודה רבה, תודה. תודה רבה לך, אני מאחל לבריאות לכל עם ישראל, ואני קורא לכל עם ישראל לצאת ולהתחסן בשביל לקטוע את המחלה הזאת, ונחזור לחיים נורמטיביים. לגמרי, בריאות ורפואה שלמה, תודה רבה, תודה. עכשיו אנחנו למחאה, להסדרת ההתיישבות הצעירה שמעלה הילוך כששופטי רעב החליטו להקים מאהל מול משרד ראש הממשלה. אחד המוחים הוא יגאל דילמוני, מנכ"ל מועצת יש"ע, והוא נמצא כאן איתנו. שלום, ערב טוב. שלום ליטל, ערב טוב. אנחנו מלווים את המאבק הזה כבר זמן רב, כל פעם מבקשים לבדוק איפה זה עומד עכשיו, אז החלטתם דווקא עכשיו לשבות רעב בין מערכות בחירות? יש פה אירוע שמתגלגל כבר 20 שנה. הוא הגיע לכדי הבשלה, ואנחנו לא מבינים למה זה לא מגיע להחלטת ממשלה. לפני שבוע וחצי הקמנו מעל מחאה מול משרד ראש הממשלה, וביום שלישי שעבר ארבעה חבר'ה מההתיישבות הצעירה התחילו לשבות רעב, כי הבנו שאנחנו במאני טיים, יש זמן קצר שאפשר עוד להסדיר את זה, זה ממש בימים, בשבוע הקרוב, ואנחנו לפני שמתחלף הממשל גם בארצות הברית, אבל גם בגלל שאנחנו בממשלת מעבר ואין הרבה זמן לסדר את זה ולהביא את ההחלטה הזאת. לפני, ביום שלישי שעבר התחילו לשבות רעב ארבעה חבר'ה מההתיישבות הצעירה. אני הצטרפתי אליהם ביום חמישי האחרון לשבות רעב יחד איתם. לי ביישוב שלי אין בעיה, אני גר בבית מוסדר עם טאבה ועם חשמל ועם מים, הכל בסדר. הבעיה שלי זה שיש 20,000 תושבים שאין להם את זה. הבעיה שלי שחברים שלי שובתים רעב בשביל דברים נורמטיביים.
ואנחנו יושבים מול משרד ראש הממשלה ושואלים למה? למה בגלל ויכוחים פוליטיים קטנים סובלים תושבים? אפשר להביא, החלטה מוכנה, היא כתובה השאלה, כבר. השאלה אם אתם באמת אופטימיים שזה יכול לקרות עכשיו בממשלה הזו, כשכחול לבן והליכוד ראינו לא מסכימים כמעט על שום דבר, או שאולי מאבדים פה מומנטום כי ממשל טראמפ התחלף וכבר לא יהיה אפשר לעשות את זה בממשלה הבאה. החשש שלנו שנאבד מומנטום, החשש שלנו שראש הממשלה יאבד מומנטום, והדבר הזה, לא, הוא לא יכול להביא את זה להחלטה, או שיהיה תירוצים למה לא להביא את זה להחלטה. תראי, כחול לבן, מי שכתב את החלטת הממשלה, שנמצאת הרגע על שולחן הממשלה, מי שכתב אותה זה השר מיכאל ביטון מכחול לבן, והשר צחי הנגבי מהליכוד. זאת אומרת, שתי המפלגות הגדולות הסכימו ביניהם על הצעת החלטה. מה שנשאר עכשיו זה רק להביא אותה לממשלה ולאשר אותה. אז איפה זה עומד עכשיו? זה נמצא בוויכוחים בין ראש הממשלה לבין שר הביטחון. ואנחנו רוצים שהוויכוחים האלה יסתיימו, והקטנוניות המפלגתית תיגמר, ושההתיישבות תוכל להיות מוסדרת. ולכן אנחנו לוחצים גם על ראש הממשלה, וגם על השר בני גנץ, שר הביטחון. תפסיקו כבר את הוויכוחים הקטנים האלה, תנהלו אותם בדברים אחרים, לא על הגב של 20,000 תושבים. יש משפחות שסובלות מהדבר הזה. גם צריך להזכיר את הביקור כאן של מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו, שבחר בפעם הראשונה לסייר בהתיישבויות ביהודה ושומרון, ביקר שם באחד היקבים, וגם אמר, אנחנו מכירים בהתיישבויות כאן, אז בעוד שבוע, שבועיים כבר נהיה בסצנריו אחר לגמרי. אני אספר לך משהו, אנחנו עשינו בדיקה מול בכירים בממשל האמריקאי, הנוכחי. ושאלנו אותם, האם יש לכם התנגדות שהדבר הזה יקרה? הם אמרו לנו, אין שום התנגדות. אין לאמריקאים שום התנגדות, מדובר ביישובים קיימים, מדובר בתושבים שנמצאים שם כבר קרוב ל-20 שנה, אם לא יותר. מדובר במקומות שאין עליהם ויכוח, שהם אדמות מדינה, שהם בסוף יהיו יישובים, הם יוסדרו בסוף. כן. אז זה לא איזשהו מהלך מדיני אסטרטגי שמצריך איזושהי חשיבה בינלאומית. האמריקאים אמרו לנו, אין שום בעיה שזה יקרה. אנחנו חוששים שעם חילופי השלטון האמריקאים ועם התקרבות הבחירות בישראל ועוד כמה ויכוחים בין כחול לבן לליכוד, הדבר הזה לא יצלח. אז אולי ואנחנו במאני טיים. כן, אז אולי אני אשאל אותך מהזווית של המחאה, אתם לא קצת נבלעים שם בקרב כל מוחי בלפור וההפגנות שיש שם, לא קצת הולכים לאיבוד? תראה, אנחנו לא נמצאים בבלפור, אנחנו נמצאים מול משרד ראש הממשלה, ואנחנו בכוונה שם, אנחנו אבל שקלנו גם, ויכול להיות שגם נגיע לשם, לעשות הפגנה גם בבלפור, כדי לחדד את המסר. זה נמצא בידיים שלך, ראש הממשלה, ואני יכול גם לקרוא אליו ישירות, זה נמצא בידיים שלך, זה נמצא על שולחן הממשלה, זה נמצא בידיים שלך, שר הביטחון, אל תיתנו ל-20,000 תושבים להמשיך לסבול, זהו, זה הזמן לעשות את זה עכשיו, אין הרבה זמן, יש כמה ימים בודדים, אפשר להביא את זה מיידית להחלטת ממשלה. ניסיתם להביא החלטה להסדיר את הבדואים בלי להביא התיישבות ישראלית. ראיתם הכרה, הממשלה לא מאשרת את זה. אני מבטיח, ברגע שזה יבוא להחלטת ממשלה, יש לזה רוב. אנחנו יודעים שיש לזה רוב. רק צריך לשים את זה על השולחן. כן, מאבק חשוב מאוד. מנכ"ל מועצת יש"ע, יגאל דילמוני, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. יממה אחרי פייסבוק מודיעה גם טוויטר כי היא תחסום את החשבונות של הנשיא דונלד טראמפ. במקביל הודיעה גוגל על הסרה מחנות האפליקציות של הרשת פרלר, הרשת החברתית שמזוהה עם הימין. מצטרף אלינו רונן שובל, דוקטור לפילוסופיה פוליטית, ראש מכון ארגמן ודיקן קרן תקווה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אפשר לומר שהם ירו לטראמפ אולי במקום הכי רגיש, שטראמפ בחמש השנים האחרונות מתקשר עם קהל הבוחרים שלו, עם תושבי ארצות הברית בטוויטר, והם חוסמים אותו, ולא סתם חוסמים, חוסמים לצמיתות. כן, אבל אני חושב שזה חלק מתופעה הרבה יותר גדולה. כשחשבנו על הרשתות החברתיות פעם, הם מה שאפשרו לשיח להתפתח. זה מה ששימח אותנו, כי פתאום אפשר היה להתבטא, וזה לא היה רק תקשורת מונוליטית מסוג אחד. ואחרי הבחירות של 2016 שטראמפ ניצח, הם שאלו את עצמם, אוקיי, מה עושים עם הדבר הזה? ושינו מגמה, התחילו לסתום את הפה לכל מי שלא מוצא חן בעיניו. ובשנייה שטראמפ הפסיד, הם עשו תיאור. זה פשוט תיאור במונחים רעיוניים, זאת אומרת, זה מחזיר אותנו לעולמות של תיאור רעיוני פילוסופי, שמי שלא מסכימים איתו, סותמים לו את הפה. אז היום הרשתות החברתיות, אם פעם זה היה הבשורה הגדולה שאפשר לשיח להיות פתוח יותר, פלורליסטי יותר, לתת להרבה דעות להישמע, היום החברות הטכנולוגיות הגדולות יוצרות מגמה שהתכלית שלה
היא סתימת פיות, ואני חושב שבתמונה הגדולה זה דבר שצריך מאוד מאוד להפחיד אותנו. זה הרבה מאוד להפחיד אותנו. אין ספק שאגב, הם כותבים, בוא נקריא את לשון התגובה שלהם, החלטנו להשות לצמיתות את החשבון בשל החשש מהמשך עידוד האלימות. כלומר, מבחינתם, הנשיא טראמפ מעודד אנשים לאלימות, והוא זה שעודד את אותן מאומות מחוץ לגבעת הקפיטול. כן, אני חושב שצריך להסתכל על התמונה הגדולה. בעצם אנחנו רואים שפרוגרסיבים הם נגד ליברליות, הם נגד חופש דעות. זה בא לידי ביטוי באקדמיה, זה בא לידי ביטוי בתרבות, זה בא לידי ביטוי במשפט, וזה בא לידי ביטוי גם כמובן בתקשורת. פעם בתקשורת הממוסדת, לפני שהיה ערוץ 20, לא היו הרבה אופציות. ואגב, היום ראינו גם שסי-אן-אן מנסה לזרוק את פוקס מתוך רשתות הכבלים. Mm-hmm. זאת אומרת, זה מאמץ שיטתי. ברגע שעכשיו הם הצליחו להשתלט על נמצאים בשליטה, בשיח הציבורי, מבקשים לעצור בשם הפרוגרסיביות את הערכים הליברליים. עכשיו, כשיש לנו עמדות... אגב, מה שיותר מטריד היא העובדה שיכול להיות שהדבר הזה יבוא בהפוכה, מה שנקרא, לטוויטר ולפייסבוק, כלומר, שאנשים ילכו ויפגינו מחוץ למשרדים שלהם על מה שהם עושים, על הסוג של הסמי-טרור הזה שהם משליטים. כשלא נותנים לדעות להישמע, הן לא מפסיקות להתקיים. הן פשוט מחפשות דרך אחרת לצאת החוצה, ובדרך כלל הן יוצאות בצורה יותר קיצונית, כי לא נותנים להן חופש ביטוי. כן. עכשיו, למה זה נדרשת פה סובלנות? כשאני לא אוהב עמדה מסוימת, אני צריך לסבול, זה מה שבתוך המילה הזאת, ומה שקורה זה שהם לא מסוגלים לעשות את זה. עכשיו, כשיש לי עמדה שלא מוצאת חן בעיניי, יש לי שתי אופציות. או שאני סותם את האוזניים שלי ולא מקשיב, או שאני סותם לצד השני את הפה. ומה שהם החליטו פה לעשות, זה פשוט לסתום את הפה. עכשיו, זה לא טראמפ שהפסיקו לו, זה מאות אלפי חשבונות. עכשיו, בוא נסתכל מה שקורה ברשת פרלר, שהיא המתחרה. היום אמזון, שנמצאים השרתים של פרלר, נמצאים אצל אמזון, החליטו לסגור אותם. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים שהביג-טק, החברות הגדולות, אמזון, פייסבוק, אפל וכולי, מה שהן עושות עכשיו, הן משתמשות בכוח המונופולי שלהן בשביל לסתום את הפה. לא וזה יאמן. מה שמפחיד, זה חופש הביטוי. כשצריך לומר, הקימו את הרשתות החברתיות הללו כדי לתת לאנשים פתחון פה, כדי לייצר שיח שהוא לא בא רק במיינסטרים התקשורתי, הטלוויזיה והרדיו, אלא גם לאפשר לאנשים להתבטא, והם חוטאים למטרה לשמה הם הקימו את הרשתות. זה פעמיים. קודם כל, דמוקרטיה דורשת חופש ביטוי. אנחנו צריכים שתהיה הדעה שלך, תהיה הדעה שלי, נסכים, לא נסכים, נתווכח, אני אנסה לשכנע אותך, את תנסי לשכנע אותי, וככה יתקבלו החלטות. ברגע שלא מאפשרים לדעות מסוימות להישמע, אז בעצם חותרים תחת הדמוקרטיה. עכשיו, הדבר שהציינת הוא מאוד מאוד חשוב, כי החברות האלה נהנות בחוק האמריקאי, מסעיף שנקרא 230, שמאפשר להם, מתייחסים להם רק אל פלטפורמה. זאת אומרת, הן נהנות מהגנה של הרגולטור, כן. שניו יורק טיימס לא נהנה ממנה לדוגמה. זאת אומרת, הם לא יכולים, אי אפשר לתבוע אותם על דעות שנאמרים שם. אז בעצם עכשיו הם מנצלים את הסיטואציה הזאת, והרגולטור האמריקאי יצטרך, אם זה היה בממשל הקודם, יש להניח שעכשיו הרגולטור היה ניגש לזה ופותר את הבעיה. כן. מה שמאוד מטריד אותי, זה שממשל ביידן יתעלם מהבעיה, ייתן לרוח גבית, ובעצם ימשיך את אותה סתימת פיות. יש כאן גם, צריך לומר, יש כאן גם מוסר כפול, כי כשחמינאי מצייץ, צריך למחוק את ישראל מהמפה, ישראל היא גידול סרטני ממאיר, או כשדאש, או כשבוקו חרם, ארגוני טרור משתמשים בטוויטר כדי לצייץ על מעלליהם, זה נשאר שם, זה בסדר, זה לא עידוד לאלימות. אבל לחסום את דונלד טראמפ לצמיתות, זה אלימות. אז זה ממש, זה מראה שזה נובע מתוך תפיסת עולם, שהיא תפיסת עולם פרוגרסיבית. שבעיקרון, תמיד אנחנו חושבים על מי מאיים על זכויות הפרט, אז במחשבה המדינית היו חושבים על הממשלות, כן. שהם אלה שפוגעים בפרט, יש להם סכנה לפרטיות. זה גם תפיסת עולם פרוגרסיבית, אבל זה גם מתשתשים הגבולות בין טוב ורע. כלומר, זה ממש לאבד אחיזה במה טוב ומה רע, ממש ככה. זה ממש חלק מתפיסת העולם הפוסט-מודרנית, שחוסר יכולת להגדיר מה זה טוב ומה זה רע. אז היום באמת מי שמאיים על החופש ועל החירות שלנו, זה לא רק הממשלות, אלא גם המונופולים הגדולים. ואנחנו צריכים באמת לגשת, לחפש את הפלטפורמות האחרות, ולא, יש לנו בעיה שנורא קל לנו להישאר בפלטפורמות הרגילות שלנו. קל לנו להיות בוואטסאפ, שעכשיו הולכת להעביר את כל הפרטים שלנו לפייסבוק. קל לנו להיות בפייסבוק. כן. קל לנו להישאר במקומות שאנחנו רגילים אליהם. אבל עכשיו אנחנו צריכים לעשות את המאמץ ולייצר את הפלטפורמות שלנו בשביל לשמור על חופש הביטוי. אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו יכולים לעשות בתקופה הזאת. כן, ואני חושבת שהדבר הזה הולך להיות באוכריהם של אותן רשתות חברתיות, טוויטר, פייסבוק, אמזון, גוגל. זה, אני לא חושבת שזה יעבור בשתיקה. רונן שובל, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. הרמטכ"ל אביב כוכבי קבע כי התנדבות בקהילה או שירות מילואים משמעותי יהיה תנאי לקבלת מלגת ממדים ללימודים המעניקה ללוחמים מרקע סוציו-אקונומי מורכב, מלגת לימודים אקדמיים. רועי מחפוד ממובילי מחאת הלוחמים המשוחררים, שלום, ערב טוב.
ערב טוב. אז עד עכשיו היה קל לקבל את המלגה הזו, ועכשיו יש קשיים. תסביר לנו למה. אוקיי. צה"ל החליט לפני כשבוע ימים, הרמטכ"ל כוכב החליט, כי המלגה שעד כה הייתה מוענקת כמלגה חינמית, שרווחנו בזכות ולא בחסד, היא הופכת להיות מלגה התנדבותית, שבעצם ללוחם תהיה אופציה לבחור או 60 שעות התנדבות בשנה, או 5 ימי מילואים. עכשיו חלילה, אנחנו לא נגד מילואים, אנחנו בעד מילואים, אנחנו בעד התנדבות, תמיד היינו בעד, הרי אנחנו החלטנו לשרת בצבא, מאידיאלי, מרצון לעזור, מרצון לשמור על עם ישראל, אבל זו הפרת אמון בוטה של הצבא, בין הצבא לבין הלוחמים משוחררים. אנחנו כביכול התגייסנו, והדבר הראשון שאמרו לנו כשהתגייסנו, זה אמינות. ופה באמת נוצר פה משבר אמון מאוד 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 גדול בין הצבא לבין הלוחמים המשוחררים. לפני מספר שעות הגיעה התגובה של הקרן, של קרן רוטשילד, שבו הם העבירו את הדברים. אנחנו רוצים כמובן להודות לקרן רוטשילד על התרומה הגדולה, אבל צה"ל צריך לשים, צה"ל התחייב בפני הלוחמים המשוחררים על המלגה הזו. אז מה התגובה? מה באמת התגובה של קרן רוטשילד? בוא תן לנו אותה. התגובה של קרן רוטשילד זה פשוט, אפשר לומר כאילו, התגובה של קרן רוטשילד, על פי קרן רוטשילד, זה ממש, כפי שאמרתי עכשיו, זה שלוחמים הם יצטרכו לעשות 60 שעות התנדבות, או 5 ימי מילואים בשנה, וגם כמובן, ממש, ממש כפי שצהל אמר, לא היה פה איזה חידוש מסוים בתגובה של קרן רוטשילד. אנחנו רוצים להודות לקרן רוטשילד, אבל זה לא קשור להחלטה של צהל. יש לוחמים שנפצעו, יש לוחמים שלא יכולים לעשות מילואים, או שאין להם זמן בלימודים. אנחנו באמת חוששים שמה לוחם, הם לוחם משוחרר, יידרש לדחות הלימודים שלו בשנה, או חלילה להפסיק את הלימודים באמצע, לקחת השגה של חצי שנה, או סמסטר, או שני סמסטרים, חלילה, וללכת לעבוד, על מנת לעשות כסף, בשביל לחזור ללמוד. אנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה, אנחנו רוצים להגיע למצב שהכל יציב, והלוחמים המשוחררים יתוגמלו בהתאם. אני כרגע, אני שוב פעם, אני קורא להתגייס לקרבי, מקבלים הכי חשובים, אבל אם אני שם את עצמי כרגע בתור ילד בן 17, קשה לי מאוד לראות למה ללכת לקרבי. הרי הצבא בסוף, כרגע, הוא סוג של זרק, בפעם השנייה, זה קרה פעם ראשונה ביולי. צריכנו לטפל בזה עם המון לחץ, אבל אנחנו רואים שהצבא סוג של זורק במרכאות על לוחמי צה"ל. למה ללכת ל-8200 ואיך לעבוד בהייטק אחר כך? נכון, נכון מאוד. ניסית אגב להשיג איזושהי פגישה עם משרד הביטחון, עם להגיע איכשהו לרמטכ"ל, איפה עומדת המחאה שלכם כרגע? אנחנו עכשיו, בשבוע הקרוב צפויה להתכנס ועדת חוץ וביטחון בראשות האוזר. אנחנו כרגע מנסים ללחוץ שאני ועוד כמה ממובילי המחאה ניכנס לוועדה הזו ואנחנו נדבר שם. הפרנו לחצים הפוליטיקאים מכל כתבות הקשת, ימין, שמאל, מרכז, לא באמת מעניין, מי שיכול לעזור לנו בשמחה. מנסים כמובן דרך התקשורת להעלות מודעות למצב. כן. זהו בעיקרון, אנחנו מנסים לפעול בנושא. נאחל לכם באמת הצלחה במאבק החשוב הזה, רועי מחפוד ממובילי מחאת הלוחמים המשוחררים. תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה כאן עם העולים החדשים, החיילים הבודדים שעלו לישראל במסגרת גרעין צבר, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו קצת נתונים מעודדים. כ-100 עולים חדשים, חיילים בודדים, עלו לישראל במסגרת גרעין צבר, ומצטרפים אלינו עכשיו גלי יניב, מנהלת בית גרעין צבר רעננה, וליאת ורשבסקי, עולה חדשה מברזיל, גם היא במסגרת גרעין צופים. שלום, ערב טוב. אתן שומעות אותי? אוקיי, אז אני לא מצליחה לשמוע אתכן. ספרו לי קצת, ספרי לי ליאת, איך עלית כאן לארץ, למה החלטת לעלות כאן לישראל?
אני מברזיל. אני לא יודעת, ברזיל זה מקום קשה לגור עכשיו, ורציתי להיות במקום שרוצה אני פה, ומקום טוב ליהודים, ואין מקום יותר טוב מישראל. כשאת אומרת קשה בברזיל, למה את מתכוונת? למה קשה שם? זה קשה בגלל הכלכלה, וזה קשה כי זה מקום מסוכן. כן, כל זה עכשיו עם הקורונה. כשמה חשבו ההורים שלך כשאמרת להם שאת רוצה להתגייס לצבא ולעלות לישראל? הם היו ממש שמחים, הם רוצים שזה הדבר הכי נכון לעשות, והם שמחים, כן, כשאני פה ואני בארץ ועשיתי עלייה, ואולי הם באים. מדהים, מדהים. גלי, ספרי לי קצת על המסלול הזה שעוברים אותם עולים חדשים, חיילים בודדים, המסלול שהם עוברים אצלכם שם בגרעין צבר. כן, מהרגע שהם מתקבלים זה קורה, עכשיו זה ישר אחרי הבידוד, מגיעים אלינו לרעננה, עוברים איתנו את כל תהליך הבירוקרטיה, תעודות זהות, סלי קליטה, נכנסים ללימודי אולפן אינטנסיביים, תוך כדי זה עושים צו ראשון, ושלושה, ארבעה חודשים הם עולים על מדים. בזמן השירות הצבאי, כאן זה הבית שלהם. יש לחבר'ה כאן דירות בתוך מרכז הקליטה, מגיעים לכאן בעיקר בסופי שבוע או באמצע השבוע, אבל כאן הבית שלהם לאורך כל השירות הצבאי. מעבר לזה שיש להם את המעטפת שלנו, שזה שלי עם צוות רכזים בוגר שמלווה אותם לאורך כל השירות עם כל בעיות, לטוב ולרע, אם זה עניינים בירוקרטיים או אישיים מול הצבא, או כל מה שצריך לעשות את כל אזרח בישראל. כן, כשאנחנו באמת רואים את התמונות, את אותם אנשים שמבשלים, שנמצאים שם במטבח, איך זה עובד? יש אזרחים עובדי צהל, מתנדבים שמגיעים אליכם? אז זהו, יש לנו פה קהילה מתנדבת מדהימה של רעננה, עם רשימה ארוכה של אנשים שרוצים להצטרף עוד, ובסופי שבוע יש לנו את קפה צבר שאנחנו נמצאים פה כרגע. זה סוג של בית קפה שהחבר'ה מגיעים ישר מהצבא, עם התיק הגדול ועם המדים, וזוכים לארוחת צהריים ביתית חמה, לא לפני שהם מקבלים חיבוק כמובן, מקבלים מעבר לזה המון מצרכים לסוף השבוע, יש להם דירות מאובזרות, והם ביחד מבשלים, חיים, נהנים, נפגשים, בית לכל דבר, ומשפחה. כן, אז ליאת, אני באמת רוצה לשאול אותך, איך מצליחים להיות כל כך רחוקים מההורים בתקופה הזו של הקורונה? עכשיו עם האינטרנט זה לא יותר קשה, כאילו יש וואטסאפ, אני מדברת איתם כל יום, ואני יכולה לספר את כל מה שקורה, ו זה קשה, אבל זה יכול להיות יותר. כן, אם היית יכולה לשפר משהו בהוויה שלך או בקליטה שלך כאן בישראל, במה היית רוצה לגעת? אני לא יודעת. אני חושבת שזה ממש טוב עכשיו. יש לי כאילו משפחה עם הגרעין שלי, אני חברה עם כולם. יש לי כל העזרה של כולם, גלי וגם כל הרכזת, כל המשקיות, הם פה, באמת, אין לי עוד לשפר. למדת עברית כאן בישראל, או שלמדת עברית עוד כשהיית בברזיל? בברזיל, הלכתי לבית ספר יהודי כל החיים, אז למדת שם. ואת כבר התגייסת לצהל, או שיש לך עוד זמן? לא, יש לנו צו ראשון בשבוע. וואו, אז את יודעת מה את רוצה לעשות? מאה. את יודעת מה את רוצה לעשות בצבא? אני חושבת על קשרי חוץ. להיות אולי בדובר צהל? כן. מדהים, מדהים. טוב, אז מה אפשר לאחל לך, ליאת? רק שיהיה לך שפשוף נעים, בהצלחה כאן. ישר כוח שהגעת כאן לישראל, ושיהיה בהצלחה גם עם ההורים שלך. אמרת שגם הם אולי יגיעו בעקבותייך, נכון? כן, תודה רבה. תודה, ליאת וגלי, תודה רבה לשתיכן, תודה. כן, אז מי שרוצה להתנדב, שם ברעננה מוזמן לעשות את זה, גרעין צבר. לפני סיום, אנחנו עם התחזית, גם הימים הקרובים ימשיכו להיות חמימים וללא גשם,
אך השינוי יחל בלילה, שבין רביעי לחמישי, שם צפוי לרדת גשם, הגשמים יימשכו עד שישי בבוקר. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם בשבע. שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה ולהתראות.